טוב. זה נראה כמו סלט, אבל אני דווקא מרגישה שזה מתחיל להיות יותר ויותר ברור. טוב, אז מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שלפני 17 שנה היה איזה שוד מסתורי שקשור לאשמורת. הבנק היה של יעקובסון שהתאשר כאן, ורוב הכסף שנגנב היה בעצם של התושבים. אנחנו עוד יודעים ש... היי. מצטערת על האיחור. בסדר, הגעת בול בזמן. היי. טוב, אז בקיצור, okay. די ברור שהשוד הזה לגמרי קשור באשמורת. וניחוש שלי, מי שגנבו לו את הכסף לא שכח ולא סלח. אולי זה פיזנטי וסינטר והאישה המסתורית הזאת. זה גם יכול להיות גיורא או אלישר, כל מי שקשור לזה. ואז, אם מה שאני אומרת הוא נכון, יכול להיות שבעצם כל הסיפור הזה של ההרעלה של המים, זה בסך הכל נקמה או משהו כזה. כן, אבל נקמה במי? זה לא אשמת התושבים שהיה שוד. אולי פיזנטי או השודד? הרי לא תפסו את מי שעשה את זה. אולי. אבל אני די בטוחה שהשוד הזה הוא בעצם ההתחלה של כל הסיפור. זה גם קשור אלינו אישית, גם להורים שלנו גנבו את הכסף. אולי לזה בעצם תמר התכוונה, לא? מה, למה אתה ככה? מה, מה קורה? ומה הסיפור של הצנרת הסודית? אולי גם שם מזרים את הרעל? אנחנו עוד לא כל כך יודעים. עשינו סיור בכל הנקודות שמסומנות על המפה, אבל לא כל כך מצאנו כלום עדיין. אולי לא חיפשת מספיק טוב. לחפש נראה לי שאני דווקא יודע. מצאתי אותך תקועה שם בחור או באדמה, את זוכרת? עידו. כנראה שאתה לא ממש שמח שמצאת אותי. אולי בגלל שמאז שמצאתי אותך, את שוכחת פעמיים ביום שאני קיים ומתנהגת כמו איזו ילדה קטנה. וואו, אתם סתם רבים. אל תתערבי, אמא. למה אתה מדבר עליי ככה? אל תתייחסי. צריך להוציא את העצבים שלו על מישהו. עצבים שלי? כן. אני אומר פה משהו חשוב, ובסוף זה העצבים שלי. וואו, תגיד לי, מי השתגעתם? מה קורה כאן? אלון, תעזור לי. את לא רואה כאן אף אחד. רק את עצמך ומה שאת צריכה. זה לא נכון. אולי נשאל את אלון? מה את אומרת? אלון? אני לא נכנס לזה. נכנס למה? מה קרה? למה לא? תספר לה. תספר לה איך היא נשקה אותך סתם בשביל להצבן אותי. את מה? תעזוב אותו כבר. את עשית מה? תעזבי את אותנו כבר. אלון, זה נכון? מה עשית לו? כלום, עזבי. זה מסובך. מה מסובך? איזה נשיקה? אני לא מבינה מה קורה פה. אין לי כוח פה כבר לכלום.